אנחנו רוצים לנצל את ההזדמנות כדי לשוחח איתו, מיד נשוב אליך. כבוד הרב, שלום אדוני. שלום וברכה, בוקר טוב לכולם. שמע, זו צפויה להיות קרוב לוודאי ההפגנה, הלוויה, סליחה יותר נכון, הגדולה בתולדות ישראל מבחינת היקף המשתתפים, מלמד אותנו הרבה על שיעור הקומה של האדם שהלך מאיתנו. מעניין מאוד ומופלא מאוד, כי זה אדם שלא הופיע בציבור, כמעט לא יצא מביתו, אדם שלא היה נואם, אדם שלא הופיע בתקשורת, לא דיבר ולא התראיין, ואדם שבעצם גם לא מילא תפקיד רשמי, אפילו לא ראש ישיבה, ודאי שלא בפוליטיקה, רחוק מאוד מזה, ולא רב עיר ולא רב ראשי, שום תפקיד רשמי שיכול להביא אותו למגע עם ציבורים, לא היה לו קשר עם ציבור, והוא היה קשור ביותר לציבור מאוד רחב, מאוד מגוון. זה דבר מדהים ומפליא. אני כבר יומיים מקשיב לשיחה פה ושם, ואני הכרתי אותו כשהייתי ילד בפעם הראשונה, עוד היה בחור ישיבה בישיבה בפתח תקווה. חיים קניאבסקי, זה היה אילוי, כך דיברו עליו, בנו של הרב הסטייפלר, זה היה אביו, היה גאון ידוע. ומאז עד היום אני עוקב אחרי הדמות, הייתי אצלו לא פעם, אבל אני לא מבין ומשתומם ליומיים האחרונים, לגילויים האלה של האהבה, של ההתרפקות, של ההערצה. זה מראה משהו על כוחה של תורה, כוחה של אמת. אז איך באמת אתה מסביר את באמת דמות המאוד מיוחדת של הרב קניאבסקי, שמצד אחד באמת הוא לא היה אדם שנהג לנאום, הוא לא התאפיין באיזושהי קריזמה מיוחדת, הוא באמת הקדיש את מרב שעות היממה ללימוד התורה, ובכל זאת מאות אלפים נערו כדי לעלות ולבקש את ברכתו. מה מקור כוחו של האיש הזה? מקור כוחו זה חד משמעי, זו התורה. הוא היה ספר תורה מהלך. אדם ששום פרט בתורה שבכתב, בתורה שבעל פה, לא היה זר לו ולא היה נדיר. אצלו היה הכל עמוק עמוק בידיעה שלו, בתודעה שלו, וידעו שהוא לומד בלי הפוגה, והוא סימל את התורה עצמה בתהרתה, שלא על מנת לקבל פרס ולא לשום קידום ולא לשום קריירה. זה דבר שגילם והמשיל בעיני הציבור הרחב, במיוחד מי שיודע להעריך כוחה של תורה, סימל אותה באורח חייו, באישיותו, במוח הנדיר שהיה לו, ובזכות לימוד התורה הוא גם זכה לכוחות מירים ונעלמים. עובדה שיכול היה לייעץ לאנשים דברים שקשה להבין מאיפה לקח את האחריות, מניין לקח את הכתפיים, הוא להגיד כן לעשות ניתוח, לא לעשות ניתוח, או להבדיל לעשות את השידוך הזה, או לא לעשות את השידוך הזה. זה כבר לא שאלות כמו לתת שם כזה או אחר לתינוק או תינוקת, דברים שפשוט נפלאים מבינתנו, והוא נטע לעצמו בקיצור נמרץ, במילה, בחצי משפט, היה חורץ גורלות, ובדרך כלל הדברים התקבלו על אוזן שומעיהם. כן, מדברים איזה לקוחה של תורה שהוא גילם אותה באישיות שלו. מדברים הרבה על הצניעות המופלגת ממש של, של הרב, אבל באמת על הבית הצער והקטן שלו, ועל כך ש... בניגוד אולי לאנשים אחרים, הוא מעולם מעולם לא לטש עינו לשום דבר חוץ מאשר התורה, לא חיפש סימנים חיצוניים או סממנים של כבוד ושל הדר ואושר. אדם ששמר לאורך כל הדרך על צניעות מופלגת וגר בבית, אני זכיתי לבקר בבית הזה, דירה קטנטנה וצנועה בבני ברק. תראה, הנביא מיכה אומר, מה השם אלוקיך שואל מאמך? כי אם עשות משפט ואהבת חסד והצנע לכת עם אלוקיך.
התגלמות של המשפט הזה של הנביא מיכה היה הרב חיים קניבסקי זצ"ל. אצלי זה לא פלא, כיוון שהוא גודל באווירה כזאת. אביו, שהיה מכונה הסטייפלר, הרב יעקב ישראל קניבסקי, גאון בזכות עצמו, גאון מופלג, זה היה סמל של צניעות, ענווה, גם לא שמע היטב, הוא היה יותר סגור בביתו בעולה של תורה, אבל הוא גדל על ברכי הדוד, הגאון המפורסם מכולם, החזון איש. השם הזה לבד, החזון איש, והיה דודו של רב חיים קניבסקי. ואחר כך חותנו היה הרב יוסף אלישיב, שרק לפני שנים ספורות נלקח מאיתנו, גדול בתורה ומופלג מאוד. הוא כבר היה חבר בית הדין הרבני העליון, הוא כבר היה קצת יותר מעורב עם הבריות, אבל עדיין סגור בצניעות בדירה על סף מאה שערים. היית צריך לראות את הדירה, את הבית, בית ברוך ילדים, אבל עוני ודלות מבחינתנו. הוא לא חסר לו דבר, הייתה לו התורה. ואז באו שלושת המנהיגים בעולם הליטאי בדור שלנו, הרב שח, הרב שטיינמן והרב חיים קניבסקי. שלושת אלה, זה אחר זה, הנהיגו את אותו ציבור שקרוי הציבור החרדי הליטאי, אבל בעצם הנהיגו את הציבור החרדי כולו, גם של עדות המזרח וגם של ישיבות אחרות. ואלה אישים דגולים, והצניעות והפשטות הייתה לחם חוקם. וזאת אולי הגדולה שהייתה לו, שבאמת הוא אמנם היה מנהיג הציבור הליטאי, אבל כמו שציינת, גם הציבור השסניקי היה אחריו, וגם הציבור הדתי-לאומי, והרבה מאוד מגזרים נוספים, היו לו כתפיים רחבות הלכתיות מאוד מאוד גדולות. ועכשיו אני כבר הולכת איתך צעד קדימה, כי נותר חלל מאוד מאוד גדול, הזכרת גם רבנים אחרים שנפטרו, והשאלה מי יכול למלא את החלל הזה במנהיגות הרבנית כאן בישראל? אני לא בין המחתירים, אבל כרגע אני יכול להצביע על אישיות בן זוגו, ייבדל לחיים ארוכים וטובים, הרב אלשטיין, רב גרשון אלשטיין, ראש ישיבת פוניבז', אדם שבגילו היום, הוא בן 98, כן, הרע, בעצמו, שיהיה בריא. אומר כל כן. יום שיעור של שעתיים בישיבה, הוא יושב עוד בבודד בגלל הקורונה עם כזה זכוכית סביבו, או פלסטיק, אני יודע מה זה, מדבר במיקרופון ונותן בעומק, בעומקה של תורה, שיעור של שעתיים מדי יום ביומו בגיל הזה, והוא אדם שהתייעצו איתו הרבה, מוסיפים להתייעץ איתו, כרגע נראה לי באופן טבעי ביותר, היה בשכנות גם גר בבני ברק, שרב גרשון אלשטיין הוא כרגע ממלא המקום הטבעי, אבל לאלוקים פתרונים. כן.